טוב, הלמידה באמצעות הזום בזמן הקורונה כולנו שמענו, גם על סדנאות, תופעות של מוזיקה, סטנדאפ, הרצאות, אבל על טיפול בזום, האם אתם שמעתם? אז בואו תשמעו, שלום לאדם לייטון. לייטון? מטפל ומנחה סדנאות לטיפול מרחוק, בוקר טוב. בוקר טוב. בטיפול כמו בטיפול צריך מגע, לא מגע פיזי, אבל עיניים, נשימות, מנח גוף, לראות איפה הבן אדם המטופל חי, נושם וחווה בתוך החלל. זום, האם הוא יכול בכלל לאפשר את זה? אז שם מצוינת, האמת שהקשבתי לאייטמים לפני כן ושמעתי אותך שואל את השאלה, איך אפשר לאכול גלידה? או בעצם אתה שואל את השאלה, איך אני יכול לחוות? איך אני יכול להכניס את הגוף חזרה לתוך המרחב הטיפולי בזום? והתשובה היא קודם כל כן. גם המחקר מהשנה האחרונה הוכיח בצורה מאוד בולטת, אפשר להגיע להישגים מאוד מאוד משמעותיים בזום. זה טכניקה, יש המון מה ללמוד. אני חייב ללמוד איך אני מכניס חזרה את הגוף לתוך המרחב הזה של הזום, איך לא להתקבע בתוך המסגרת הסגורה, איך אני מתייחס לגוף של המטופל. דרך אגב, זה גם יכול להיות קבוצות, אנחנו עושים גם תהליכים קבוצתיים בזום, שזה די מרשים. צריך להיעזר בכלים נוספים, הזום גם מאפשר המון דברים, אני יכול להיעזר בעוד פלטפורמות. אני יכול להשתמש במוזיקה למשל, שמכניס חוויית השמיעה. אתה משמיע מוזיקה על הרשת למטופל. כן, בהחלט. אנחנו מדברים על טיפול פסיכולוגי קלאסי? אנחנו מדברים על כל צורת הטיפול הפסיכולוגי. אחד מהתחומים שאני עוסק בהם יחד עם דוקטור ארנון רולניק זה להכשיר פסיכולוגים, האמת שבארץ בכל העולם, בכל הגישות, אם זה CBT, אם זה טיפול דינמי שהוא יותר קלאסי ששוכבים על הספה, בהחלט כן. עדיין שוכבים על הספה היום? פחות. זהו, יושבים על קורסה מול קורסה, נראה לי. טישואים יש. טישואים תמיד חייב להיות. את המטופל להכין טישואים לעצמו, כי אתה לא יכול... כוס מים וטישו. תראה, בגישה שלי, אני בכל מקרה אשלח את המטופל ללכת להביא בעצמו, כי אני גם רוצה להעצים אותו. אני לא המטפל שבהכרח דואג לו. בוא נהיה יותר פרקטיים. הבנתי שאתה הכנסת איזה שהם קלפים דיגיטליים לטיפול, כאיזה אמצעי תיווך. ספר לנו על זה. אז אחד מהדברים שככה גילינו בתחילת הזום, שחסר לנו פתאום כלים, כגון קלפים טיפוליים או קלפי אימון, שאולי חלקכם מכירים, תמונות, ציטוטים, כל מיני אמצעי השראה. לא משהו שהוא מעולמות הטארות לא מעולמות הטארות. זאת אומרת, משהו שהוא לא, זה לא עכשיו תפתח בהפתעה קלף, אלא משהו מסודר יותר. זה ממש, יש מעשה שני אופנים לשימוש, אחד מהם תהליכים מאוד מאוד סדורים, כמו פרוטוקול טיפול בטראומה והחרדה של דוקטור מולי להד, פרוטוקול מאוד מאוד ידוע, ואנחנו נעזרים בקלפים. עכשיו, ברגע שעברנו זום זה פחות רלוונטי, איך אני נותן לך את הקלפים, איך אני מסיט את המבט בין הקלפים. במעשה פיתחנו פלטפורמה, זה עוד אחד מהכלים שמאפשרים למטפלים לעשות באמת תהליך משמעותי, שבהם אפשר להזיז את הקלפים, אפשר להניע את הקלפים, להגדיל אותם, לשים בצד אחד של המסך בצד שני, וזה מתאים לכל הגילאים, באמת שאני אפילו עושה את זה, לפעמים משתמש בזה יחד עם הבן שלי, וזה באמת מתאים למגוון של שיטות טיפול. אני עדיין מנסה להבין מה זה, בקלף, מה יש? אני פשוט תוהה האם זה עוזר לאנשים שלאו דווקא יודעים להביע תסכול, חרדות, בכלל לספר את הסיפור שלהם כמו אנשים שוואלה טובים בלדבר. תמונות. כן. אז קלפים משלחתיים זה חלק מהערך המוסף שלהם. למשל, יש לנו חפיסה של קלפים עם תמונות של אנשים שמביעים כל מיני רגשות שונים. יש לנו שמות של רגשות, אפילו אמוג'ים לעבודה עם ילדים, שמאוד נוח להם לעבודה עם אמוג'ים. אז זו צורה אחת. צורה שנייה, יש לנו קלפים של כל מיני תמונות, חלק מתמונות מצוירות, אגב, אמנים מכל העולם, כולל מעיראק, ואנחנו מבקשים מאנשים, רגע, מה מרגיש לך? שאתה מתאר את הסיטואציה הזאת, איזה קלף מזכיר לך את המצב הזה? פה אנחנו מסתכלים עם קלפים של חוסן, שפה אנחנו רוצים לבקש מאדם, מה זה לך טוב? מה נותן לך את המקום הבטוח? בוא נשתמש בזה, נמקם את זה בצד של המסך, ועכשיו בצד השני של המסך אני יכול, כמו שאתם רואים כאן בתמונה, לדבר על חוויות שהן טראומטיות. אדם, תגיד, אתה מרגיש שאנשים שנגיד חוו טיפול פסיכולוגי, חווים על בסיס קבוע. הרבה יותר קל לעבור עם המטפל לאונליין, אבל האם מישהו שצריך עזרה מההתחלה, האם נכון לו ישר לפנות לאונליין? האם זה נכון למטפל בכלל? לגשת פעם ראשונה על מסך? אז תמיד כמטפלים אנחנו מעדיפים את המפגש הפיזי. בכלל, אם אפשר, אני גם אוהב לעבוד בחוץ, בטבע, כמו שהזכיר באייטם הקודם. אבל לא תמיד ניתן להיפגש פעם ראשונה באופן פיזי. בטח שלא עכשיו. ובטח שלא עכשיו, ותחשבו גם מדינות אחרות, כגון סין, ששם המטפל הקרוב אולי נמצא 3 שעות נסיעה. זה בכלל לא רלוונטי. או אדם שיש לו נגישות, תנועה מוגבלת. אז
כן, אנחנו מעדיפים להיפגש קודם כל פיזי, אבל זה לא חובה. אתה מוצא שהיעילות היא קרובה למפגש פיזי? המחקר, ויש לא מעט מחקר, באמת שגם בספר הבא שאנחנו מוצאים לאור כרגע, אנחנו רואים את זה, מכריח את עצמו כמאוד מאוד אפקטיבי. אדם, לאתר קוראים cardtherapy.online, נכון? מי שמתעניין בשיטה רוצה לקרוא עוד card therapy. בסדר? יפה, אדם לעיתון. תודה רבה. תודה רבה לכם.